First of all, I just want to thank all the fans. It's been a wonderful year. It's unfortunate we came up short in the playoffs, but we thank all the great fans who supported us all season long and can't wait to come back next year to take Haifa even further in the playoffs. כל אוהדי מכבי חיפה, תודה רבה שתמכתם בנו לאורך כל הדרך. הייתה עונה קשה, זה לא סוד, וגם ברגעים הקשים הייתם איתנו. מקווה שתמלאו את היציעים בשנה הבאה ותמשיכו לבוא ולעודד, וזהו, שיהיה לנו בהצלחה. לכל אוהדי מכבי חיפה, תודה רבה על התמיכה, על העידוד, על ההקרבה. עזרתם מאוד. אני עזרתי לכם לעזור לקבוצה השנה, ועכשיו המנהל יוסיף מספר דברים. לכל האוהדות והאוהדים שלנו, אני רוצה להודות מקרב לב על התמיכה שנתתם לנו לאורך כל העונה, גם ברגעים הקשים וגם ברגעים הטובים, שכמובן, וזה לא מובן מאליו. אני מאוד מקווה שנראה אתכם שנה הבאה במוניכם. אני מאוד מקווה שתכפילו את הכמות, ואנחנו נהיה יותר טובים. אנחנו צריכים אתכם, וניפגש בעונת 2015-2016. אוהב אתכם מאוד. ביי. לכל האוהדים שלנו, אני רוצה להגיד לכם תודה רבה על שבאתם ותמכתם בנו כל העונה. תמשיכו לעשות את זה גם בשנים הבאות. אני חושב שבכל משחקי הבית מאוד תרמתם לנו, ואפשר לראות את זה, אני חושב, על המאזן שלנו. במשחקי בית דחפתם אותנו קדימה. תודה לכל האוהדים שבאו לכל המשחקים ותמכו בנו. זה עזר לנו מאוד, ונקווה לראות אתכם שנה הבאה. לכל האוהדים, תודה רבה על כל העונה, על הליווי, על התמיכה במשחקי בית, משחקי החוץ. ושיהיה לכולם חופש טוב, חופש שמח. תודה רבה לכל האוהדים על כל השנה. תמשיכו להגיע גם שנה הבאה ולתמוך בקבוצה. אני רוצה להודות לכם, לכל האוהדים, על הדחיפה, על העידוד, על ההשתתפות בחוויה, ואנחנו מחכים לכם שנה הבאה. לכל האוהדים שלנו, שהיו איתנו כל השנה הזאת, גם ברגעים הקשים, גם ברגעים היותר מוצלחים, אני רוצה להגיד לכם תודה רבה. על עונה מיוחדת מאוד. אני בתור התחלה שלי בבוגרים עברתי הרבה חוויות בעונה הזאת, ואתם שותפים לחלק לא קטן מהם. אז המון תודה על השנה הזאת, ומקווה לראות אתכם במגרשים עוד הרבה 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 פעמים. רוצים בעצם כל החבורה פה להגיד לכם תודה רבה על עונה מדהימה. תמכתם והגעתם והראיתם כמה אנחנו חשובים לכם, והייתם חשובים לנו לא פחות. לא היה קל, אנחנו יודעים, הרבה עליות ומורדות, הרגשתם את זה גם אתם וגם אנחנו, אבל אני חושב שבסופו של דבר עשינו עונה יפה מאוד, ואפילו אולי קצת מעל המצופה ממה שהיה, ופספסנו איזה ניצחון בשביל להגיע לפיינל 4, אבל אני חושב שבסך הכל אפשר לצאת מרוצים ומעודדים. זהו, באמת, שוב, תודה רבה מכל הלב, ושיהיה לכולנו בהצלחה. Hey everybody, thanks for this year. We really appreciate the support. Unfortunately, we couldn't make it to the final 4, but it was great having you guys there supporting, and I hope to see you guys again next year. Okay, I just want to say thank you to the fans. I know I came here late in the year, but the fans remember me from last year. Y'all embraced me. I appreciate that, and I think the whole team feels the same way. Hey, what else you got to say about the season? It was a great season. I mean, we came up short, a little disappointed, but it was a great season. I want to thank the fans for coming out and supporting us throughout the whole season. And we'll see what the future holds. What's up, this is Will Graves. I just wanted to say thank you for your support to the Maccabi Haifa fans. You've been loyal all year, well, at least for my time here, and I appreciate that. Hopefully next year we can get more fans in the crowd so it can get even louder than this year. And, you know, I just ask you to stay with us, and next year we'll come back and be strong and play harder and play more efficient. We'll go all the way. Thank you. Todah.